מקום, זה היה חלום שהולך איתי כבר 30. שתי ידיים, בשתי ידיים. באמצע של הגלגל, למעלה. עוד מהר, עוד מהר. עוד למעלה. שיהיה לך מקום מסתובב. יופי. אתה רואה? בסבב האחרון סגרו אותנו 10 ימים, לא יכולנו לפתוח, אבל... יפה. תרים את היד לגבוה. בסדר. יכול פתאום לעצור לי כאן 5 אוטובוסים, ויורדים... נו, לך, מטבח. 250 חיילים, עומדים כאן בטור, ואז אני שולף איזה אחד מהחיילים שהיה בריסטה באזרחות. קצת מהר, לא זז עגלה. קצת מהר. לגמרי. אז מצפון עד דרום, כל הארץ עגלות, והציבור... קצת מהר. האווירה בחיק הטבע, המחירים בגדול... קצת תעשה כוח, תעשה קצת. אולי גם זה ישתנה. יפה. ואני אוהבת לשתות אספרסו. קצת מהר, זה וידאו זה גדול, אתה צריך לשובב, אתה? אחר כך אני אסגור. עוד, לך. מגיע לו, מה שמגיע. לך, אבל לך. מה מסמל טוב יותר את הרגע של אחרי החגים מאשר התמונות האלה עוברים להקפות המסורתיות של שמחת תורה. קדימה. הבאנו בר צ'פטים החוגגים בירושלים. קצת מהר, אבא. לך פינה, אחר כך צריך לשובב מקום. איפה אמרתי קודם? לך על הגז, סידה שם. לך. כל הכבוד חיים. נו, עוד, שובב, נו. עוד. אבא, נו. לך, שתי ידיים סלימים. שובב. אבא, לא זז, לא רואים. נו, קצת מהר. שובב. ונחזור על הכותרת שאיתה פתחנו את המהדורה. נו, שובב. סמוטריץ' לרפורמה במערכת המשפט. עמית סגל פרשננו דיווח שסמוטריץ' רוצה לבטל את עבירת המרמה והפרת אמונים. יופי, שובב. משמעות המהלך תהיה ביטול האישומים נגד ראש האופוזיציה נתניהו בתיק 1000 ו-2000 והשארת סעיף השוחד בלבד בתיק 4000. שובב. להציג רשמית את התוכנית שלו. שני ידיים, אבא. מיד תחזיק מזג האוויר המלאה, פרומו אחד. שובב. קצת אחורה. איך נוהגים אתה היה קודם האוטו? שובב, קצת אחורה תבוא. קצת אחורה, אחר כך שובב אתה. תבוא אחורה קצת. כן. שלום אילנית אדלר. נו. התחזית המלאה, אבל עוד קודם אם זה בכלל אפשרי שוב מסבר. שובב. סיים את האימא. כן, אתה יודע, בדרך כלל כשאני מדברת על שיאים זה או שיאי טמפרטורה... אבא, שובב חמודה. אז הפעם באמת שיא שאני מדברת על שיאי מחירים, אז אולי עדיף עושים כל אחד בתחום שלו. אז באמת הפעם שיא שלו... שובב, יאללה, שובב, בוא. שובב. רשות שמורות הטבע והגנים, שימו לב לתמונות הנפלאות של... יופי. עוד חזק. לא לישון, עוד חזק. יופי, עוד חזק. קצת לך אחורה, שידה בה. קצת אחורה. לך אחורה קצת. תשמע מה שאני אומרת. יש מערכות שנמצאות באזור הים התיכון טום. בוא. אני טום? אתה טום. נו, טום, נו, בוא. נו, תבוא. עוד קדימה. שובב, נו. קצת חזק רגלה ידיים, אבא. קצת חזק. יופי. כל הכבוד חיים קייבי, כל הכבוד. בוא.
בבאר שבע. בוא, בוא. והסיכוי לגשם כל הכבוד. לעזב אותנו בוא, בוא. עד סוף השבוע, וכנראה גם לא קדימה, בשבוע קדימה, קדימה. הבא. הטמפרטורות יישארו פחות קדימה. או יותר ממוצעות עונה במהלך הימים הקרובים, 28 מעלות ברמת עוד קדימה. השרון, 22 מעלות יהיו מחר בצהריים במצפה רמון. הלאה בימים הקרובים, מזג האוויר צפוי יפה. להיות די נוח. יפה. כל הכבוד. היי תגידי. יאללה, היי תגידי. תגיד היי. תגיד. 50 ושישי, שוב ירידה בטמפרטורה. טומטום. שוב סיכוי לגשם ביום חמישי, בעיקר באזור רגע. הצפון, ביום שישי, בעיקר